ישנם היום שלושה חומרים עיקריים לשבור שיניים. חומר קומפוזיט, שנקרא בעם סתימה לבנה, חומר חרסינה וחומר זירקוניה. אני אישית מעדיף לעבוד רק עם חומר חרסינה. לחרסינה יש יתרונות עצומים בעיניי, היא אסתטית, קלה לעיבוד, היא שומרת על השן, זה מאוד חשוב שהיא ניטרלית לחלוטין, וחזקה. היא מספיק חזקה כדי לשמש לאורך שנים. חומר נוסף שאני הכי פחות משתמש בו זה חומר קומפוזיט, שבעצם זה שרף מעורבב עם חלקיקי חרסינה, שבעצם הוא לא מספיק חזק כדי לשקם שן לטווח ארוך בצורה בטוחה, וחוץ מזה הוא דורש צריבה של השן, שזה לא הכי בריא לשן. חומר השלישי זה זירקוניה. מבחינת חוזק ואסתטיקה חומר מעולה, כי הוא נקי, הוא מאוד מאוד חלק, אבל יש לו חיסרון בשביל השיניים, הוא לא יכול להיות ממוקם על השיניים. חומר הזה הוא מתכתי, לא ניתן לשום עיבוד פני שטח, וחוץ מזה הגשרים והכתרים מהזירקוניה הם נופלים לעתים קרובות, אין להם מיקרו-רטנציה, כלומר אחיזה מיקרוסקופית שמאוד חשובה, היא לא קיימת שם. לכן אני מעדיף את החרסינה, שנותנת מענה להרבה הרבה מקרים שונים, גם כתרים מלאים, גם למינית, ציפויי שיניים, גם במקום סתימות גדולות, יצירות שמשלימות את השן, היא מדויקת ומאוד אסתטית. לכן זה החומר הבחירה שלי.